אתם יודעים איפה הבעיה שלנו? עדיין לא הסכמנו עם עצמנו שצריכים. הבנו שאפשר גם בלי. אפשר גם בלי. מה הבעיה? אפשר להתפלל ביחיד. מה, אחר כך בבוקר התפילה? יש מנחה שתיים. ערבית שלוש. אפשר בכיפור להתפלל של כל השנה אח שלי. נעילה. בנעילה, מענים את הכל. מה העניינים? ככה זה עובד? לא! אני רוצה לעשות את הכי טוב. שהלכת לקנות אח שלי מחילה לכבודך, שהלכת לקנות אפילו שירותים לבית, חיפשת אסלה של גרועה, חיפשת את הברזים הכי יקרים, חיפשת את זה. למה בעולם הבא אתה רוצה חצי? שולחן חברך חסר, שולחן מלא, שולחנך חסר? תגיד לי אתה, אני שואל, אתה תהיה מוכן לעמוד מול המציאות הנצחית הזאת, לא הרגעית של העולם הזה, שגם תקנה היום גרועה, גרועה, זה כמה? עוד 10 שנים עוד פעם שיפוץ. היום זה המחמיר, המקלים זה 10 שנים, המחמירים כל שנה. אנחנו עושים רמונט בבית. מעליפים את זה, מעליפים את ההוא. תעשה או לא תעשה, כל אותו דבר בן אדם. אתה בסוף יורד אלי קבר ולא לוקח את הכלום. אבל כן אתה לוקח את המצוות האלה, ואם השקעת בהן, אז אתה תהיה מעל החבר שלך. כל אדם נכוון לחופתו של חברו לעולם הבא. האדם הגדול בענקים! למה? הוא לא השקיע פה! הוא השקיע שם! מונבז המלך, בשם שלו גם רמוז מה הוא היה, מונבז, ממון בז. הוא היה מלך שאבותיו השאירו לו, אבותיו המלכים השאירו לו ממון רב ככל הים. והוא הלך ובזבז את כל הממון שלו לעניים ועזר, אמרו לו, הלו! אבותיך מה עשו? שמרו ואתה מבזבז. אמר להם, אבותיי גנזו למטה ואני גונז למעלה. אבותיי גנזו בעולם הזה, אני גונז בעולם הבא. אבותיי גנזו במקום שאפשר לגנוב, אני גונז במקום שאף אחד לא יכול לגנוב לי. מה אתם מבלבלים לי את המוח? אבותיי, אדם יבין, צריך עולם הזה. העולם הזה צריך, ההכרח לא ישובח ולא יגונה, צריך. איפה המטרה? צריך לחיות, צריך לשפץ, צריך לחיות טוב. בית דירה נאה, אישה נאה, כלים נאים, מאחרים דעתו של אדם, צריך. איפה אני שם את האצבע? איפה המטרה? אני עובד כמו סוס כדי שיהיה לי קרמיקה חדשה בבית, עוד שיש, עוד שירותים, עוד זה, עוד קרמיקה, עוד ספה. בשביל זה אני עובד. אני לא רואה את הבית בשביל זה. הוא עובד שעות נוספות בשביל שיהיה לו קרמיקה והוא לא יראה את הקרמיקה, כי הוא לא יהיה בבית. אבל את העולם הבא זה נצח, אתה הבנת?